בוקר טוב. בוא רגע נעשה קודם כל קצת ממך התחושות אחרי המשחק. היה משחק מאוד אמוציונלי, מאוד קשה, עם הרבה מאוד אופי נגד נתניה. בעצם מה הנקודות שאתה לוקח משם? הלאה. קודם כל ציפינו למשחק קשה נגד מכבי נתניה, וזה מה שהיה. מול קבוצה שמצד אחד גם יודעת לשחק עם הכדור, בטח בתקופה האחרונה, ומצד שני גם יודעת להתגונן בצורה טובה. היו לנו דקות די טובות, בטח בהתחלה, עד השער הראשון, המשחק היה בשליטה שלנו, ואז אחרי ככה השער יצאנו קצת מאיזון, אבל ידענו לחזור והראינו אופי. אלו משחקים שיכול להיות שבעבר היינו מפסידים אותם, אבל ידענו לצאת עם 3 נקודות, זה דבר חשוב. בעצם היריבה הבאה שלנו מרוני טבריה, זה סגנון שקצת נתקלתם בו מול נתניה, אבל גם קבוצה אחרי ניצחון, מאוד מרשים. אין משחקים קלים בליגה הזו, ובטח החיים לא פשוטים, יש לנו חיים לא פשוטים במגרש הזה. אם זה היה בתחילת העונה נגד ריינה, ושנה לפני כן גם נגד טבריה, הפסדנו שם בדקה ה-90. טבריה הקבוצה הגנתית מאוד מאוד טובה, מצד שני יש לה מסה בהתקפה, ושחקנים שמצטרפים בצורה טובה, ככה שהולך להיות לנו משחק מאוד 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 קשה. אנחנו צריכים לבוא בשיא המוכנות ולהתנתק מהמשחק, כמובן להפיק לקחים ממה שהיה נגד נתניה, ולבוא בשיא הריכוז למשחק מחר, כי זה עוד איזשהו מבחן עבורנו. יש איזושהי הרגשה שמנסים בכוח לחלץ את המילה אליפות, גם ממך, כמה שחקנים, אתה יודע, בשאלות ישירות, חשובות, זה משהו שמבחינתך, משהו שנוגע, משהו שחשוב להתעסק בו כרגע. תפקידם של העיתונאים הוא, אתה יודע, לנתח את המשחקים, לשאול שאלות קשות, להוציא הצהרות כאלו ואחרות. אני ממשיך בקו שלי, ומתרכז אך ורק בזה שהקבוצה תיראה טוב, תשיג נקודות ותעשה התקדמות. מבחינת חיסורים וכאלה לקראת המשחק, יש משהו שאתה רוצה לשתף? בריין קרבלי עם 5 צהובים, ירין